בקיצור, אז כמו כל יום, קמתי בבוקר, שטפתי פנים, צחצחתי שיניים, פוצצתי 2 חתקונים והתלבטתי מה ללבוש. לקחתי מכנס וחולצת בית ספר. זאת חולצה מכיתה ח'. ניסיתי שוב, יצא לי מתלבש מדי. מיהרתי מאוד, לקחתי חולצה ורצתי החוצה. הגעתי לתחנה וחיכיתי לאוטובוס. מרחוק ראיתי את אלקובי עובר עם האוטו. התפללתי בלב שיעצור. הוא עצר, ביקשתי ממנו טרנד. הנסיעה ממש חיברה בינינו. היו רגעים שהוא שפך את הלב. רגעים שרקדנו ביחד. היה רגע שהפלצתי. הורידתי בבית ספר. אוהב אותך, כן? תשמור על קשר. אבל לא בשלי. הגעתי לבית ספר והבנתי שזה לא יום בלי תלבושת. קיוויתי שלא יתפסו אותי. עידו תפס אותי. יום חמישי. יום חמישי היום. יום חמישי היום? יום חמישי היום? מר אלון, יום חמישי היום? היום יום חמישי. היום יום חמישי? היום יום חמישי? יום חמישי היום? יום חמישי היום? היום יום חמישי? היום יום חמישי? יום חמישי היום. יום חמישי היום? אוקיי, בסדר. יום חמישי היום. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו. הוא הסתכל על החולצה שלי, אני הסתכלתי על החולצה שלי. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו. ירדתי לתחזוקה. פגשתי את שלום והצעתי לו עזרה. אתה יכול לעשות לי טובה? התחרטתי. עליתי לכיתה ובדרך אמנון עצר אותי. חמוד, מה העניינים? ראיתי שיש לו עגבניה על הכתף. הוא ביקש שאני אביא לליאת את אדיפוס מהספרייה. לא יכלתי לתת לו להמשיך להסתובב ככה. הלכתי לספרייה. אין לי כרטיס תלמיד כבר 2 אז הייתי חייב להיכנס בזהות בדויה. יו? זה עבד. היי לימור. ראיתי את מקובקי ושאלתי אותה איפה אדיפוס. לא הבנתי מה היא אמרה. שם, תחפש שם על המדף. מה? שם, בצד. החלטתי לחפש לבד. לא יכולה לדבר? מה קורה לה? בוא, אני אחפש לבד! מצאתי את אדיפוס יושב על אחד המדפים. Round 1. Fight! ביצעתי את המשימה בהצלחה. נכנסתי לכיתה. ליאת שאלה אותי, למה איחרת? ואני שמעתי. רוף ליאורה מהר. הגעתי למשרד של יורם. על הדלת היה שלט. הלכתי לחנייה. הוא לא היה שם. חזרתי לבית ספר. השער היה נעול. בדקתי כמה גבוה אני קופץ. לא מספיק. עברתי ליד הגן. ניסיתי להיות אליהם נחמד, כמו תמיד. אני שונא ילדים. נכנסתי לבית ספר. מישהו תפס אותי מאחורה. זה היה עידו. אני אוהב את עידו. הוא תמיד מדבר איתי בשלווה ובנועם. זה גורם לי להרגיש שייך. תחזוקה הייתה נעולה. אמרתי לעצמי שאני אלך לבקר את חבריי הטובים במגמת פיזיקה. נכנסתי. בננה. תודה. נמאס לי מהיום הזה. רציתי לחזור הביתה. בדרך החוצה מירי עצרה אותי לשיחה. הלכנו לחדר שלה. היא התחילה לדבר איתי. עשיתי כן עם הראש וחייכתי. לא הצלחתי להתרכז, משהו הצחיק אותי. נזכרתי בחלום שחלמתי אתמול בלילה. אני
מדברת איתך. אתה יודע על מה אני מדברת? לא הצלחתי להבין אותה, רק שמעתי... אדיפוס, אדיפוס, אדיפוס! המלך! אדיפוס המלך! איך תכיר אותו? איך תכיר? אדיפוס המלך! משהו מצחיק אותך כאן? אני אומרת דברים שמצחיקים? העיפה אותי הביתה. צא לי כאן עכשיו. בקיצור, אני לומד בזום. Hello.